פרק מ"ה. הדבר אשר דיבר ירמיהו הנביא אל ברוך בן נריה, בכותבו את הדברים האלה על ספר מפי ירמיהו, בשנה הרביעית להויקים בן יאשיהו מלך יהודה לאמור. כה אמר אדוני אלוהי ישראל עליך ברוך, אמרת אוי נא לי, כי יסף אדוני יגון על מכאובי, יגעתי באנחתי ומנוחה לא מצאתי. כה תאמר אליו, כה אמר אדוני, הנה אשר בניתי אני הורס, ואת אשר נטעתי אני נוטש, ואת כל הארץ לי היא. ואתה תבקש לך גדולות? אל תבקש, כי הנני מביא רעה על כל בשר, נאום אדוני. ונתתי לך את נפשך לשלל על כל המקומות אשר תלך שם.